זה היה צריך להגיע כבר, לא? תכלס. שהניצנית, שהפריחות יתחילו להתייבש. אז מה אנחנו עושים במצב הזה? אנחנו לא משאירים את זה ככה, כי אנחנו רוצים שהצמח יתחזק ושהוא יוציא אפילו עוד עמודי תפחת נוספים. ואחרי כמעט חודשיים, יותר מחודשיים, בעצם בסוף אפריל, אנחנו עכשיו בסוף יוני. הפריחות של הניצניות החזיקו 60 ימים וזה הזמן לסדר אותם מה אנחנו עושים? אז אנחנו פשוט ניגשים ומתחילים לחתוך את כל עמודי התפרחת עד איפה? עד החיבור עם הקבוצת עלים הבאה בתור אתם רואים? כאן טק מורידים את כל התפרחת יפה אפשר עם מספריים אפשר עם הזמירה אנחנו ממש עוברים על כל התפחות, רוצים לראות איך זה נראה? תסתכלו. והנה החזרנו את כל האנרגיה חזרה לצמח. הצמח כבר לא צריך להשקיע כל כך הרבה אנרגיה בפריחות יבשות, ובעצם לנתב את כל האנרגיה ואת כל הכוחות שלו לעלווה יפה, לעלווה בריאה, להתגוננות מפני החום הגדול, אפילו להוצאה של פריחות נוספות. זה הייתה... זו הייתה הניצנית עם הפריחה האדומה, זו כבר הניצנית עם הפריחה הצהובה, יפיפייה, הכל יקבל אנרגיה חדשה, ומה שצריך לזכור זה שאם האדמה לא האכלנו אותה, או את הצמח לא האכלנו כבר תקופה, זה הזמן לתת לו מנה טובה של קומפוסט ביתי, של הומוס ביתי שאנחנו מגדלים, של דשנים כאלה או אחרים, העיקר להזין את הצמח מחדש, להחזיר לו את כל מה שהוא איבד בתקופה האחרונה את כל שאריות הפריחה היפה הזאת בעצם, כל מה שהורדנו מעצם, אנחנו יכולים להכניס לערימת הקומפוסט הביתית וזהו חברים, ניצנית יפייפייה, תוציא לנו עמוד פריחה, עמודי פריחה נוספים זה המחזוריות, ככה הטבע עובד, אנחנו יכולים לעזור לצמחים שלנו ולהבין אותם, להחזיר להם את האנרגיה כדי שהמחזוריות תמשיך מעצמה, לא לשכוח להאכיל את הצמחים בזמן, תענוג שלם